עמית אלמור בסרטון חדש עם השחקן של חבר שלי בן ואוריה, אבל זה של בן, והיום אנחנו נעשה סרטון ראשון על קלאש רויאל. כמו שאתם רואים, השגנו את הבנדיט. היום השגנו מגולדן בנדיט. אוקיי, ואנחנו עומדים לעשות, ואנחנו נסביר לכם הדק עם בנדיט, וגם נעשה בטורניר החדש. אם אתם שומעים קצת רעשים, אז כי אנחנו בגינה. אנחנו במקום פתוח, זה לא טוב. לא עשינו. לא, בוא נראה למה אתה לא רואה את זה. בוא נראה וואי, ראינו אחת. לא. אוי, יאללה. בוא נתחיל. בוא. אז יאללה. אז במה נתחיל אתה רוצה? אימון להסביר על הבנדיט? או בטורניר? אני מעדיף על הבנדיט. אז מה אתה רוצה? בנדיט? יאללה, בוא נתחיל עם בנדיט. רק בן... מדברים על הדק הזה. עמית בנה אותו. אני הגבר. יש לי אחלה התקפה, אני אשים לו את זה. וגלביאל. אני שם פרולוג. לא, אני עכשיו תקיעו שלו. וכול האימון, וזה לא בעיה. רק איפה את? ואין הבנדיט, אתם תראו את זה, לא בליי. אבל תראו איך בנדיט כרגע עם מיינר. כל מי שהשיג את הבנדיט הוא פוקסיונר, גם אני. בשחקן שלי אני לא משתמש בו, כי אני כבר הפסקתי לשחק כל כך, והשגתי בנדיט לבסטייל שלי, גמרתי את הטורניר. רק בוא נוריד כבר את הטאוור, יאללה, גרביאר. באמת, שם פיירבול, הפאקינג גרביאר. ועדיין יתקלו את הטאוור. הוא פשוט עושה דאויות. אני הולך לשים לו את הצמד הזה, זה כיף. אליט ברבניאס וגובי גנג. בואו נראה. אני אחכה רק שהוא יעוף מפה, כי הוא ירוץ מפה. גם זה, אבל אני אשים לו פה כיסא מיוחד. אין מה לעשות, אבל האליקסר. זה קשה זה. אני קוראת באמת איזה אליקסר. יש לנו את זה. אוקיי, יאללה, בוא. נחכה לבן. לא, למיינר המטורף הזה. אתם לא מבינים איזה מיינר זה. מיינר לבסטה כזה בנדיט. זה הולך להיות אחלה משחק. אחלה התקפה. ונשים פה עוד גרביאר כניסה מזה. הוא לא יכול פיירבול. אחלה של דבר. אוקיי, הוא צומצם. הוא שם גרביאר. אבל אין לי כיסא מהם. אבל אני צריך לעשות לו עוד. בוא נראה. בוא נראה אם אני הצלחתי לעשות. בוא נראה, זה היה גרביאר דחוף ומיינר, אני מקווה שאני אצליח. לא, שיט. טוב, זה קיים. וואי, אין לי שום דבר להסכים פה. בובי, יאיי! לא שמתי על זה כבר וניצחנו. מה בן? יאללה, אנחנו רוצים לעשות פה את הטורניר. עכשיו אני אראה לכם איך הדק שלי עובד. יש לנו שני דקים. הדק שלי יותר טוב. זה הדק היותר טוב. למי שיש את הקלפים, שישים אותו. בעיקר גם ברמות. וגם למי שיש גרייביאר, מה אתה משתמש בפויזן? שישים במקום הגארדס. אז אני אראה לכם איך זה עובד. עכשיו
עכשיו בן משחק, אין אותו בדק הזה. שמים את הבנדיט מאחורה. הוא גם משחק, ואני... שמים פה את המיינר. עכשיו קודם שיבדוק את החוקים, שמים את הסקרמי. והורדנו לו את הבניין. זה לא עוזר לו גרייביארד הזה, כי כבר הורדנו לו את הבניין. נכון, כי חבר שלנו שר. אנחנו נשים פה את הגארץ. הגארץ. נשים פה את למה אתה הבנדיט משחק עם מאחוריהם. גארץ? כי זה טוב, נשים פה את הבנדיט מאחוריהם. נשלח פה מיינר. נשים פרדיקט. לא עזר. עכשיו נשים פה את זה. הסקרמי, שהם יפרקו את זה. ובקיצור, כל הזמן עושים את ההתקפה הזאת עד שמנצחים. הבנתם את הקטע. ניצחת? אוקיי. אז עכשיו אנחנו נסיים את הסרטון ונחזור לכם בסרטון חדש. אז יאללה, ביי.